גדות פרחים ברחוב כך אחד, כך אחד פה אדום ושם צהוב תן אחד, תן אחד ילדים ברחוב רצים למה לא, למה לא ציפורים על העצים למה לא, למה לא האוויר מלא אביב זה נפלא, זה נפלא חיפה, חיפה, תל אביב זה נפלא, זה נפלא וטוב, וטוב, וטוב לי על הלב טוב, וטוב, וטוב שהשמש כבר זורחת ששרים כבר במקלחת שהשקדיה פורחת שאפשר למות מנחת טוב, טוב, טוב לי על הלב טוב, טוב, טוב אגסים בטבוחים רק היום, רק היום מסרקים סמבון סמוכים רק היום, רק היום על העיר חולף מטוס יביי, יביי בוא לקיוס ולשתי גזוס יביי, יביי בכיכר שוטר תנועה תן חיוך, תן חיוך מסבך את התנועה תן חיוך, תן חיוך סוגיונים על הפנס אוי זה מתוק, זה מתוק שתי ילדות קופצות בקלס זה מתוק, זה מתוק וטוב, וטוב, וטוב לי על הלב טוב, טוב, טוב יפה, אז תוריד שם את הכובע בוא לקפות קיצות לגובה באוויר ניחוח בוסם זה טוב, זה טוב, זה עושה זה טוב, טוב, טוב לי על הלב טוב, טוב, טוב פיקומים ובניינים טוב מאוד, טוב מאוד מטפסים לעננים טוב מאוד, טוב מאוד חוף הים כולו מלא זה נחמד, זה נחמד אבא לבאים מלא זה נחמד, זה נחמד איש אחד צועק זגג בקוקים, בקוקים גברת כהן על הגג בקוקים, בקוקים לא לדרוך על הדשאים אז בוא נשב, בוא נשב אוי מה טוב ומה נעים בוא נשב, בוא נשב בטוב, בטוב, בטוב לי על הלב לבד ילדה ברחוב בשיער גולש אל תברי לבד ילדה ברחוב זה משחק באש כל הגברים כולם יביטו בך במבט הורג כל הגברים כולם יביטו בך במבט הורג הקשיבי מה יהיה אם אחד פתאום ישבור את ליבך הרך אל מיטתו לעד אותך ישור למה למה לך אל תברי לבד ילדה ברחוב בשיער גולש אל תברי לבד ילדה ברחוב זה משחק באש כל הגברים כולם יביטו בך במבט אבוד כל הגברים כולם יביטו בך כל אחד לחוד הקשיבי מה יהיה אם אחד פתאום ישבור את ליבך הרך אל מיטתו לעד אותך יקשור למה למה לך אז אל תארי לבד ילדה ברחוב בשיער גול בסוף עם המכירה של כימיקלים. לא, כל פעם, כל סרט סותר לעצמו מדי פעם. היום שימו פרץ, הוא יעשה, הוא יחפש קונים חדשים. ימשיך לחפש קונים חיל. למרות החלטת ועדת הכספים, זה דבר גבוה מאוד, כל פעם הוא סותר את עצמו. זה עלה לזה לא מקובל.
שיש לה החלטה כבר של דריק שרון, אני חושב... כן, אתה לא הייתה החלטה של היום בבוקר. גם הוא, הפרס ימשיך כעת להתנדד באוויר, בסך הכל ינסה לגייס כספים, והחשבונים זה לא... זה לא מדבר על חוסר יציבות, כל הנושא הזה שכן אני מבקש לעשות לה הערכה. 116 אתה רוצה? כן. סליחה, טעיתי. ל-120, טעיתי. אתה רוצה לשמוע את קולך שם, אני לא רק את זה. 120 אתה רוצה או לא? כן, כן. 120? אני רושם, ב-120 הערכה. 120 הערכה. אני שם את היד. בסדר? כן. לפעמים אני לא רוצה את התחייה. מה מצב הכספים? מה אני אגיד לך, חסר לי 200 מיליון שקל. לא בעיה, תיקח מישנקר, הוא הרוויח. בסדר כמובן. בוא לפוקסי, לפוקסי. בלי מע"מ. נעלה. אז רגע, נכתוב מכתב שלילי, לא להגיד דורס. מה אתה בודק עכשיו, יאיר? מכין את האינדקס לשנת 90. שמעון! הוא לא פה. שלום, מה שלומך? בסדר, ביבי, בואו נצלם. תחייך. ביבי. למה לא? בואי נה, שאני מוציא שאני עושה שוב כנראה, בואו. מצב של מה? תראה, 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 תשמע, לא משנה, אין דבר מושלם. לא, אתמול דיברתי. בחיים לא בצר פה נכון. כל הבת של ברדני הייתה אצלי. כן. נתנו לה חבילה לחנות. כן. אז היא במילות האלה לא הייתה בבית, כי אתה... אז היא אמרה לה. הבת היא אמרה לי, אתה יודע לי איך שהיא מפקיעה שלו. שלא הזמינו אותה. אז אני אמרתי לרפי, ואז אני תמיד תליתי מודעה. אמרה אותה, אבל אני לא בא לבוא כמה מודעות. אז הוא אומר, אמרת, אני צריך להתקשר, אבל היא תקצים. אני אמרתי, רפי, בואו נדבר עכשיו. לא מדבר. את יכולה לדבר רק על שעל...
בכל ביטה שלנו שראית מראה סבת מיליון כחילס הבוקר טוב. בשבילך, הערב פול, היה פול מנדס פליחה בגלל. לא, לא, רגע, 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 תן לי לעבור.
תעמוד על הדרך. לא שואל סתם צלם, אבל איך עד הדרך? תעבוד על הדרך. לא, ביחד, ביחד. שנייה, שנייה. בדקת את האוטו, אלי? בדקת את האוטו?
תביא את הזכוכית, זהו. אלי. מה? הפנס שלך, העליון, התאורה. תוריד לך אותה למטה. נמלה גם כן, נמלה לא היה תפקיד, כל זה...